מאז תחילת המלחמה היו לצה"ל ולכוחות הביטחון כ-11,000 פצועים וקרוב ל-750 הרוגים. המספר הזה עולה כל יום. כל יום עוד הרוגים ועוד פצועים, כל יום חסרים לצה"ל יותר לוחמים. אני רוצה לראות איך ממשלת ישראל מסתכלת לפצועים שלנו בעיניים, למשפחות השכולות בעיניים, ואומרת להם שבזמן שהם נפצעו על הגנת המולדת, בזמן שהילדים שלהם נהרגו, ראש הממשלה מבטיח למפלגות החרדיות להעביר חוק השתמטות כדי לוודא שהצעירים החרדים יישארו בטוחים בישיבות.